משנת 1919 אנחנו כאן מלווים את התפתחות המסחר והכלכלה בארץ ישראל. והיום, בעידן המחשב, אנחנו פותחים לפניך איש העסקים שער רחב לעולם. אנחנו פותחים לפניך קשרי מסחר בינלאומיים ועוזרים לך לסגור עסקים טובים יותר. אנחנו מציעים לחברנו מגוון שירותים עסקיים והכל נמצא כאן. ואתה איש העסקים נהנה מכל אלה רק מפני שאתה חבר אצלנו. עכשיו שערו בנפשכם איך היה נראה המשק בלי איגוד לשכות המסחר בישראל. אין חשש, אנחנו כאן, אנחנו לשכת המסחר.